תרגיל קצר בלולאות, המטרה של התרגיל הזה להיות קצר ונותן את הבסיס כדי שנתרגל לולאות בצורה בסיסית. אז ככה, אני רוצה לעשות את סדרת פיבונאצ'י. סדרת פיבונאצ'י היא סדרה כמו הכתובה פה, שכל שני איברים, כל, בוא נגיד ככה, איבר מסוים שלה הוא סכום של שני האיברים הקודמים, כאשר את שני האיברים הראשונים בסדרה אני מגדיר מראש. למשל, 0 ועוד 1 זה 1, לכן נרשם פה 1. 1, 1 ועוד 1 זה 2, לכן נרשם פה 2. 1 ועוד 2 זה 3, לכן נרשם פה 3. 2 ועוד 3 זה 5, לכן נרשם פה 5, וכן הלאה. אז כדי להגדיר את הסדרה הזאת, אפשר לעשות כמה דברים, אפשר רקורסיה, אפשר לולאות, ואני אבחר בלולאות כי זה המטרה של התרגיל הזה. אז קודם כל כדאי לכם לנסות בעצמכם, לפני שאתם עושים את זה איתי, כי לדעתי זה יהיה יותר מלמד, ואז לראות. אז נגדיר שני מספרים, ולמה אני מגדיר שני מספרים? כי יש לנו את ההתחלה של הסדרה שהיא מוגדרת מראש. את שני מספרים נקרא להם A ו-B, ונתחיל להדפיס אותם כדי שיהיה לי את ההתחלה. אז A פלוס B, ואחרי זה ניתן לצורך היופי פסיק, כן? פסיק ואז רווח. ועכשיו אני רוצה להגדיר בולה, ואני רוצה כמה פעמים שהיא תרוץ, אני רוצה נגיד 10 איברים שלי לפיבונאצ'י, כלומר 10 פעמים. אוקיי? אז נגדיר ככה את הולה. עכשיו, מה אני רוצה להדפיס? אני רוצה להדפיס את הסכום. איך אני אקבל את הסכום? נגדיר אינסם שווה נגיד ל-A פלוס B. ועכשיו אני רוצה לקדם את זה. הרי מה קורה פה? בהתחלה A שווה 0, ה-A המשתנה הזה שווה 0, ו-B שווה 1. בפעם הבאה, אחרי שאני אעשה את הסכום, אני אקבל את זה. בפעם הבאה שאני חושב, אני רוצה ש-A יהיה שווה 0, כלומר קידמתי את A ב-1, קידמתי את A להיות B הקודם, ואת B להיות הסכום. ואז 1 ועוד 1 זה 2. נקדם את A, נקדם את B, 1 ועוד 2, 3. אז יאללה, בואו נקדם אותם. A שווה B, ו-B, שימו לב, שווה ל-SAR. הוא לא שווה ל-A פלוס B, כי אם הייתי עושה את A פלוס B, הייתי משנה, A כבר השתנה. אז הסכום היה יוצא לי יותר מדי גדול. יפה. ועכשיו נדפיס. System.out.print מה אנחנו רוצים להדפיס? אנחנו רוצים להדפיס את סם. כדי שזה יהיה יפה, נשים לזה קצת ככה נגיד. אופס, נתני פה שגיאה. אה, שרחתי בפלוס. טוב, טוב לשגות. בייחוד בזה, כי אז באמת רואים מה טועים. בוא נראה אם זה יוצא טוב או לא טוב. 0 ו-1, שכחתי לשים פה פסיק, טוב אפשר לשים פה פסיק, לא כזה קריטי. אבל רק כדי ליופי אני עשיתי את זה, כדי שנראה דברים יפה. אני מקווה שזה היה ברור, זה לא היה איזה תרגיל קשה או משהו. 0, 1, 1, 2, 2, 2, זה היה יופי. 0 ועוד 1 זה 1, 1 ועוד 1 זה 2, 1 ועוד 2 זה 3, 3 ועוד 5 זה 8, 8 ועוד 3 זה 21 וכן הלאה, התרגיל עבד. זה היה סדרת פיבונאצ'י במימוש על ידי לולאות. האתגר הוא לנסות לממש את זה על ידי רקורסיה. זה קצת אתגר יותר נחמד, ואני מקווה שזה היה ברור. שאלות אפשר להגיד, וזה הכל.